אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן יארין, והיום גיימינג בסוכה, והפעם מיינקראפט. אינטרו ומתחילים. כן, אני... קבלו! מריו במיינקראפט, כן. אני, הסיבה שאני משחק פשוט בעולם של מריו כי אני רוצה להראות לכם אילו שינויים עשיתי. כן, עכשיו פה, כי לא שמתם לב, אבל יש פה עכשיו יציאה לחצר האחורית שפה, שמריו ולויג'י לא הצטרכו לעשות סיבוב. כאילו, נגיד שיש לי מסכת גז, כן, אחרי מה שקרה במלחמה, בעונה אחת פרק 26, דרך אגב, עונה 2 בקרוב, וגם... יעלה סרטון שורט על הדבר הבא שאתם הולכים לראות, זה איפשהו פה בטירה. אתם הולכים לראות משהו. בעצם מה שעשיתי זה, אני פיניתי את הטלוויזיה והספה כדי שיהיה יותר שטח מעבר והעברתי אותם לפה. אז עכשיו פה נמצא הסלון ופה יש את הספה. כן, יעלה סרטון שורט על זה, כן, הספה והטלוויזיה עברו לפה, ויש עוד משהו במרתף שאני רוצה להראות לכם. כמובן הפכתי את זה ליותר טוב, עכשיו זה משופר. וכמובן פה יש חדר ענקי, כן, מלא שטח, זה חדר עם מלא שטח, אז גם על זה יעלה סרטון שורט. כאילו שתי אלה יהיו בסרטון שורט אחד, כדי שאוכל לתקן את ציר הזמן של מריו במיינקראפט. אוקיי, אני עכשיו קבלו את זה. כאילו המזרקה כבר ראיתם ואת השאר ראיתם, שאר הטירה כבר ראיתם, לא צריך להראות לכם עוד פעם. פה עדיין, כן, עדיין, אוי לא. טוב, זה סרטון קצר. פה עדיין הבריכה, כן, הבריכה עדיין נמצאת פה, פה עדיין הפרות והסוסים, פשוט שהם עושים חגיגה ביחד, הם עושים חגיגה ביחד, הפרות והסוסים עושים חגיגה ביחד, לא יודע למה. ופה זה, כן, איפה, נגיד שזה המבצר של קופה ושי גייק. עכשיו, אני לא יודע אם יש עוד דברים שאני רוצה להראות לכם חוץ מהבית של יושי, שכן, זה הבית הירוק הזה. כן, כן, צבעתי אותו בירוק, כי אני פשוט רוצה שיהיה ליושי בית והוא לא יגור רחוק. אוקיי, עכשיו, נעשה לכם סיור קטן בבית של יושי. אתם בעצם יורדים למטה בסולם. אתם רואים, פה זה הסלון של יושי ובירדו, כן, יושי ובירדו גם פה ביחד, פה זה האמבטיה, ופה האסלה והכיור. כן, יחסית לבית מתחת לאדמה, כל מרחב מוגן פה, כל מקום פה הוא מרחב מוגן, למה? הבית הזה הוא מתחת לאדמה, ופה זה חדר השינה של יושי ובירדו. אז... הבית של יושי ובירדו הוא הבית הכי בטוח מבין כל הבתים פה. כן, כן. הבית של יושי ובירדו הוא הבית הכי בטוח, כי הבית שלהם מתחת לאדמה. פה זה סתם. עכשיו נלך לבית שלי, שזה... אוקיי... הגענו, זה הבית שלי בעצם במריו במיינקראפט, אני פשוט סתם עשיתי את זה. קיצר, פה זה הבית שלי, פה אני גר במריו במיינקראפט, פה, רק פה, פה זה הסלון והמטבח, כן, אני שוקל אם להפוך את זה ל... לא יודע, לחנות? לא יודע, אני שוקל אם להפוך את זה לחנות, כי הבית הזה קטן מדי. פה זה החדר שלי, חדר קטן, אני אגיד לכם, ופה זה המקלחת שלי. כן.
אין לי מה להגיד. יש לי בית קטן מאוד. מה אני אגידכם? אוקיי, נצא מפה. טה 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 טה. אוקיי, אז פה אני... אתם כבר יודעים מה זה, זה פשוט הפסל של מריו. אם אנחנו עפים... הנה, עכשיו זה נראה יותר טוב. אוקיי. אוקיי, פה זה איפה שמריו, לואיג'י, יושי וטוד התחילו את ההרפתקה שלהם. פה זה המערב הפרוע. פה זה כמובן איפה שהשלג, ואחרי זה הם הלכו לדלפינו פלאזה והזעצים, ואז מצאו הר. ואז הם פשוט היו בעננים. הייתי פשוט צריך לרחף הזה. אתם כבר יודעים למה. וכמובן איפה שבאוזר זה... כן, פשוט איפה שבאוזר. איפה שקרה החלק האחרון של מריו במיינקראפט הסרט. כן, אין לי פה מלא להראותכם. למה יש פה חמור ליד? נכון! זה שעשיתי איך שלואיג'י הפך לחמור. הנה, נראה נספר. לואיג'י! לואיג'י! זה נכון? הוא הפך אותך לחמור? כן, מריו. מריו, אל תרכוב עליי! רד ממני! וואלה, זה מתאים. וואלה, כן. עכשיו, איפה הגמל? איפה שמתי את הגמל? איפה שהוא? איפה הגמל? איפה הגמל? איפה לעזאזל אני שמתי את הגמל? כן, אני לא יודע איפה שמתי את הגמל. פה זה המקום שמוביל לבאוזר. אבל אין לי כל כך כוח להראות לכם מה יש אצל באוזר. אבל פה הבית של דונקי קונג ודידי קונג. בואו ניכנס לבית הזה. כן, פה זה הסלון והמטבח שלהם. הם אמורים לגור בבית עץ. פה זה האמבטיה שלהם ופה זה החדר השינה. ופה עליית הגג שלהם, שהיא בעצם גם החדר שינה שלהם. כי הבית כל כך קטן, שהוא פשוט בית עץ. אתם כבר הבנתם. ופה זה המחסן שלהם. עדיין אין בו כלום. פה זה אלפינו פלאזה, כן. עכשיו אין לי כוח להיכנס ל... אין לי כוח להיכנס ל... לפה. פה זה כמובן הג'ונגל שהם היו בו טוב. זה קרוב לטירה של פיץ', אז אני לא יודע אם זה ג'ונגל. ופה זו בטח הטירה שהם היו צריכים לעבור בפרקור. יאללה, אני הולך לנסות אותה. הטירה ש... כן, טירת הפרקור אני קורא לה. אוקיי, פה... מה? אופס, זה לא היה אמור לקרות. אני נשרף. אוקיי, פשוט אני יכול... אוקיי, זה פשוט... בקריאטיב אני פשוט יכול... כן, לעשות את זה. ו... אז אפשר לצאת מהצד הזה, או מהצד הזה. או שפשוט...
כן. מה? לא צריך את זה. ופה זה איפה שיושי. טוב, איפה שהוא פעם היה. אין לי מה לעשות פה. וגם ככה לסוויץ' אין הרבה סוללה, אז אני מאוד מצטער שהסרטון קצר יותר מבדרך כלל. אם נהנתם, תנו לייק, אל תשכחו כמובן להירשם לערוץ, ונתראה מחר בסרטון הבא. יאללה ביי. חוזר מהלימודים. לוקח את הנינטנדו. מדליק את המחשב שבחדר. PS5 עם שלט.